השם פרשת יתרו. אומרת התורה, וישמע יתרו חותן משה כהן מדיין את כל אשר עשה השם למשה ולישראל עמו, כי הוציא השם את ישראל ממצרים. רבותיי היקרים, יתרו קרא כאן פעולה כלשהי. יתרו קרא משהו והחליט לבוא למדבר אל משה רבינו. לכאורה יתרו לא אמור לבוא. מי יותר מאוגר, משה או יתרו? יתרו יותר מאוגר, הוא חמיב של משה רבינו. אז אם משה רבינו בן 80, אז בן כמה יתרו? הרבה יותר. יתרו צריך להגיד, חתן שלי יצא ממצרים, שהוא יבוא אליי, שהוא יבוא יגיד לי, משה, תבוא, תיקח אותי. ויתרו לא, הוא בעצמו הולך למשה רבינו. דבר שני, הוא לא מגיע לבד, הוא לוקח את ציפורה, ויקח את ציפורה יש את משה אחר שילוחיה. עוד סיבה שיתרו צריך לקרוס על משה רבינו. למה? ציפורה הזאת היא, משה גירש אותה אחר שילוחיה, שילוחיה פירוש גירושים. לפני שמשה הלך למצרים, הוא גירש את ציפורה. איתו צריך להגיד, תראה איזה חתן יש לי. הפיל עליי אישה עם שתי ילדים, אני עכשיו צריך לפרנס אותם. לא מספיק הבנות שיש לי, לא מספיק הוצאות שיש לי. גם עכשיו, עוד תיק הפיל עליי. בית ספר, גנים, ילדים. אז איתו צריך לקרוס על משה. ויתרו לא רק שהוא לא כועס, הוא מחליט לבוא עם ציפורה למדבר. מה קורה כאן? מה הולך כאן רבותיי? ומה התשובה? שימו לב. התורה מגלה לנו, יתרו הבין דבר פשוט, שמשה רבינו הלך והוציא את ישראל ממצרים. אלוקים בחר במשה רבינו, באיש הגדול שבאנושות, להוציא את ישראל, להיות שליח של הקדוש ברוך הוא לעשות את כל הניסים. אמר יתרו, יש לי כזה חתן צדיק, כזה חתן שאלוקים מדבר איתו, שליח היסטורי. יש כאן זמן למשחקי כבוד, אני אבוא אליי, הוא יבוא אליו, מה פתאום, אני הולך בעצמי למשה רבינו. הוא גם כן עכשיו הבין למה משה גירש את ציפורה, לא בגלל שהוא שונא אותה, לא בגלל שהוא לא אוהב אותה. מאיזה סיבה, מאיזה טעם? אמר משה, הוא צריך להוציא את ישראל ממצרים. אחד שהוא נשוי, יכול להוציא את ישראל ממצרים, בעלי ספונג'ה, בעלי תעזור לי עם הקניות, בעלי הילדים רבים ביניהם, בעלי תביא, תיקח. איך אפשר ככה לשחרר את ישראל ממצרים? פה לגיע אישה על הראש. אז לכן הוא הבין למה משה גירש את ציפורה, בשביל להוציא את ישראל ממצרים. הוא אמר איתו, אחרי שמשה עשה את כל זה, עכשיו אני יכול לבוא עם החתן שלי, עם הציפורה ועם הילדים, כולם ביחד. אז איתו איש גדול. בספר משלי שלמה המלך כותב, הדלת תיסוב על צירה, והצל על מיטתו. לדלת יש ציר, הדלת נסגרת, נפתחת, נסגרת, נפתחת, תמיד. היא נשארת באותו מקום. אומר שלמה המלך, ככה זה בדיוק הצל על המיטה שלו. אתה שואל את העצלן, אתה בא להעיר אותו בבוקר, שימי, בוקר טוב, 8 צריך לקום, דקה אני קם. שימי, קמת? לא, לא, אני עכשיו קם. אתה מגיע אחרי 5 דקות, נו, שימי, מה הולך? אמא, 10 דקות, טוב, אני כבר מתעורר. אתה מגיע אחרי 10 דקות, בכלל נרדם. נו, שימי, מה הולך? צריך לקום כבר מאחרים. אמא, מה שעה עכשיו? 8:30. למה לא הערתם אותי לפני זה? הערתי אותך, החלטת לישון. ככה זה העצלן. העצלן הזה ישן או שהוא היה ער? הוא דיבר איתנו. אבל הוא היה תמיד רצה לישון, תמיד חיפש את המיטה. כך אומר שלמה המלך, הדלת יסוב על צירה והצל על מיטתו. למה התורה סיפרה את פרשת יתרו? מה זה קשור אלינו? בכל פרשה לומדים מוסר, יש מה ללמוד לעולם. והתשובה היא, שימו לב, כשישראל יצאו ממצרים, לא רק יתרו שמע, כל העולם שמע. שם עמים ירגזון, חיל, זה פחד, אחז יושבי פלשת. אז נבהלו מי? אלופי אדום. נמוגו כל יושבי כנען, תיפול עליהם ממית הרפחת. כל העולם יזדעזע ביציאת מצרים. מה קורה כאן פתאום? וישמע יתרו, רק יתרו שמע. כל העולם היו כמו העצלנים האלו, כמו העצלן על המיטה שלו, הם שמעו. אבל מה המשיכו את החיים שלהם? היה יציאת מצרים, נכון, שמעת, היה כותרות. אבל מה זה קשור לנו? הם בשלם, אנחנו בשלנו. יתרו לא ככה. יתרו שמע שיציאת מצרים, שמע שאלוקים הפך את העולם בשביל להוציא עם מיוחד ממצרים. אמר יתרו, אני אהיה חלק מהעם הזה. אני אשנה את ההרגלים, אני אשנה את מה שאני רגיל, אני איש מכובד וזקן וכל עוד יש לי קריירה. עזב את הכל בשביל לבוא להיות חלק עם עם ישראל, רבותיי, ומה איתנו? אנחנו כמו יתרו, כמו שאר כל אומות העולם. כולם יודעים שאין כמו היהדות, כולם יודעים את זה. כולם יודעים שכמה חשוב לשמור שבת. אחד אמר לי, כן, אני רוצה לשמור שבת.
מתפעל על השם שייתן לי לשמור שבת, זה חשוב, אני יודע, אני רוצה, אבל מה? הוא לא שומע, הוא רוצה אבל. תהיה כמו יתרו. לא סתם זכה יתרו לפרשה לשם שלו. כי הוא קיים את מה שהוא יודע. לא מספיק שאתה יודע בראש, צריך גם לקיים את זה. וישמע יתרו, כהן מדיין, והחליט לבוא להתגייר לעם היהודי. שבת שלום לכולם. שלום רב לכולם, אנחנו השבת, בעזרת השם יתברך. פרשת בשלח. אומרת התורה, והיא בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא. כי אמר אלוהים, וננחם עם באותה מלחמה, ושבו מצרימה. אחים יקרים, והיא בשלח פרעה, והיא זה לשון צער, אמר, וואי וואי וואי, אמר פרעה, שלחנו את עם ישראל, מה עשינו? מה זאת עשינו? כי שלחנו את ישראל מעובדינו. פרעה התחרט, אמר לכל העבדים, מה עשינו? שלחנו את ישראל, בואו נדוף אחריהם. אני לא מבין רבותיי, פרוש לו פיצול אישיות? אתה בעצמך אמרת פרשה קודמת, באת למשה ואהרון, חיפשת אותם בלילה, באמצע הלילה, ואמרת, קום, מוצאו מתוך עמי, גם אתם, גם בניכם, גם צונכם, קחו וברכתם גם אותי. פתאום אומר פרו, מה זאת עשינו? שילחנו את ישראל מעובדינו. מה הולך כאן רבותיי? צריכים להבין. הקדוש ברוך הוא, העולם הזה זה עולם דמוקרטי. מה אתה רוצה, אלוקים הולך איתך באותו דרך, באותו מחשבה שלך? אתה חושב שזה טוב, זה לא תמיד טוב. אלוקים התחייב ואהבתי את מצרים. מצרים הענישו והתעללו בעם ישראל, העבידו אותם יותר מדי, ואלוקים התחייב לסגור אותם חשבון. אלא מה? מכת בכורות, כל אלוהי מצרים ובכל אלוהי מצרים עשה שפטים. כל העבודה זרה של מצרים, העצים נשרפו, אם זה עבודה זרה ממתכות, התנמס הכל, כל האלילים של מצרים, מכת בכורות, כולם נהרסו. חוץ מאליל אחד. אליל אחד, בעל צפון קראו לו, זה היה ביציאה של מצרים, בצפון מצרים, זה שתי אבנים גדולות, שלא אדם עשה אותם, יש להם צורה של עיניים באמצע, וזה ככה, המצרים האמינו שזה, האליל הזה ממונה על הפרנסה. ישראל לא יצאו ריקה ממצרים, לקחו הרבה כסף מהמצרים, שאלו כסף וזהב אחד מהשני. וישראל עכשיו ברחו ולא חוזרים. עכשיו לא רק שהם לא חוזרים, פרעה רואה שהם תקועים באיזשהו מקום. אמר פרעה, רגע, רגע, מה זאת אומרת? ישראל תקועים? איפה הם תקועים? היו צריכים לברוח והם נתקעו. ליד האליל שדיבר לצפון, שהאליל הזה מכת בכורות שרד. האליל הזה יותר חזק מהאלוהים של היהודים. אמר פרעה, אם ככה, סימן שאנחנו מסודרים. אנחנו נחזיר את כל הכסף בחזרה אלינו, ונחזיר את היהודים, וזהו. אבל פרעה יש לו רק שאלה אחת. מה השאלה? פרעה קורא לכל היועצים שלו, כל החכמולוגים, היועצים המדיניים שלו, האסטרטגיים, שואל אותם שאלה, רבותיי, ממתי אני פרעה יש לי ניסים? תמיד ניסים יש לעם ישראל, לא לי. איך יכול להיות שפתאום היהודים תקועים שם, ליד האליל שלנו? איך זה יכול להיות? אמרו לו היועצים, פרעה, אנחנו חשבנו שאלוקים, שתי סיבות הוא כועס עלינו. אחד, כי אמרת מי השם אשר אשמע בקולות, אז זלזלת כלפי האלוקים של היהודים. ודבר שני, מה אתה אמרת פרעה? את ישראל לא השלח. עכשיו מתברר שהסיבה האמיתית שאלוקים כועס עליך, זה לא כי אמרת לא, אני לא שלוח את היהודים. מה הסיבה האמיתית שאלוקים כועס עליך? כי אמרת מי השם. אבל עכשיו שאתה מודה בהשם, אז אלוקים כבר לא אכפת לו מהיהודים, לכן הם תקועים תחת העליל שלנו. בראש הוא אמר, או, יש לי יועצים טובים, אני עכשיו הולך ומחזיר את כל הכסף ואת היהודים מחדש. המצרים עמדו בעשר מכות, הם שרדו אותם, את הניסיון של הממון הם לא שרדו. ופרעה יוצא, הוא לוקח כמות גדולות לצאת ולהשיב את ישראל בחזרה למצרים. נו אבותיי, צריכים לדעת, לפעמים ניסיון של כסף משבש את הבן אדם. היה בן אדם אחד, שהוא היה שליח של הבנק, של איזושהי חברה גדולה, הוא תמיד לוקח את הכסף מהחברה, סוף כל יום, כל הפדיון היומי, מאות אלפי דולרים, משקיע אותם לוקח ומפקיד אותם בבנק. היה איזה גנב אחד שקלט את זה, עקב אחריו, וחיכה שהוא יוצא מהמשרדים, הגנב עוקב אחריו, באמצע דרך עוצר אותו, ולקח אותו לצד, excuse me, mister, I need help, תעזור לי כאן, לקח אותו, מה העזרה? לקח אקדח ואיים עליו, הכסף או שאתה מת. זה מה יעשה עכשיו, מה ימות? אמר, אדוני, אני בא, אני אתן לך את הכסף, יש לי כאן הרבה, יש לי רק בקשה קטנה, תדע לך, אני עובד סך הכל חודש כאן בעבודה הזאת,
אם אני אחזור בלי הכסף ויגידו שגנבו לי, לא יאמינו לי. יש לי אישה, ילדים, משכנתה, יפטרו אותי. תרחם עליי, בקשה קטנה. בשביל שיאמינו לי שגנבו, ששדעת אותי, תעשה לי ירח אחד כאן בחולצה, אני אוריד את החולצה, תעשה ירח אחד. יראו חור של כדור, אז יאמינו לי. השודד ריחם עליו, אמרו, אני יודע מה, בשבילך. בשבילך אני מוכן. שם את החולצה, פום, ירה. אמר, יופי, תעשה לי רק עוד יריה אחד בצד השני, תח, עוד יריה. עכשיו גם במכנס, עשה טובה במכנס, עוד יריה. עכשיו ככה גם בקסקט שלי, וזהו. אמר לו, השודד, אני מצטער, ונגמו לי הכדורים. נגמו הכדורים, בואו אני אטפל בך עכשיו. הייתי לכסה אחותו שאמר. אמר, הגנב הזה, אתה רימית אותי, לא יפה. אני רימיתי אותך, מה אתה עשית בדיוק, מה אתה צדיק? מגיע לך. רבותיי, לפעמים הכסף משבש את הבן אדם. זה מה שקרה למצרים. המצרים השתפשו, הם ראו כסף, הכסף שלנו הלך, הם ויתרו, 10 מכות ראיתם בעיניים שלכם. אתם חצי במשפחה מתים, נכים נהייתם שם, אתם מטרופים אחרי יהודים, הכסף שיבש אותם. רבותיי, לא סתם. כל יהודי צריך לדעת מה תפל בעולם הזה ומה עיקר בעולם הזה. אנחנו צריכים לדעת, העולם הזה תפל. הוא לא העיקר, צריך לחיות נכון, אבל זה לא העיקר. העיקר שלנו זה רוחניות. זה התורה, זה המצוות, זה היהדות שלנו. אם מדע שזה העיקר, עשינו את התפקיד שלנו, אנחנו לא כמו המצרים. אם נחשוב שהכסף זה העיקר, ורק לעשות כסף, ורק עבודה, וכל היום להיות בחוץ, ופה ושם ככה ניתן 2 דקות לקדוש ברוך הוא, זה לא ככה. אנחנו עושים הפוך, בסוף העולם הזה, הוא יאכזב אותנו. אדם ימות, והכסף יישאר כאן, האוטו יישאר כאן, הבנקים יישארו כאן, ומה לקחנו איתנו? את המצוות והמעשים הטובים. שבת שלום לכולם.